היי, אני יערה בן בנישתי, דוגמנית, שחקנית ומאוד אוהבת אוכל. כבר הרבה זמן שאני חושבת לעבור לטבעונות, אבל זה נראה לי ממש מורכב ובעיקר מאוד מאוד קשה. אז החלטתי לבדוק את כל הנושאים לעומק. למה לעבור? מה לזזל אוכלים? האם זה טעים? בריא? והכי חשוב, האם אני יכולה לעמוד בזה? היום בעולם יש הרבה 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 יותר פתיחות לנושא הזה של טבעונות. יש לי המון המון מתאמנים שהם טבעונים. אתה יודע, כל הזמן העיסוק הזה בחלבון ובמה כן ובמה לא, ולא פחמימות וכן פחמימות, כן, הכל כן. פחמימות ו... התעסקות כאילו. כן. יש הרבה מיתוסים בנושא הזה, וזה הפך להיות שוק מאוד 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 פרוץ, ואני חושב שצריך לעשות סדר בנושא הזה. אני יודע מחבר'ה פה שגם מאמנים וגם מתאמנים, זה דווקא מקל עליהם. זאת אומרת, להיות טבעוני ולבחור לאכול דברים מאוד מאוד מסוימים, לא מוריד אותם רמה, אלא מרים אותם רמה. כי הם כאילו בוחרים את הסופר פוד, נקרא לזה, כאילו את האוכל הכי איכותי, הכי ספציפי, ולא נוגעים בכל מיני דברים ככה מתועסים. אין עם זה שום בעיה. אני חושב שזה מיתוס. אז למצוא תירוץ חדש. למצוא תירוץ חדש לגמרי. תודה. בכיף, בכיף. הסיבה לא לתת תפריט כזה היא הקושי של אנשים לפעמים לעמוד בזה, ולא בהיבט הבריאותי. היא הקושי החברתי, הקושי האישי, הקושי כי טעים להם. אם אני אלך נטו על בחירות של בריאות, זה תמיד יהיה תפריט בלי מוצרים מהחי. קודם כל, אנחנו, הרבה אנשים, נותנים לצרוך הרבה יותר מדי מזון מהחי. זה, גם אם פעם היו אנשים שיכולים להגיד, אוקיי, זה בריא, השאלה היא כמה זה בריא, כמה אנחנו צריכים לצרוך מזה בשביל שזה יהיה בריא, והתשובה היא שבאמת רוב האנשים צורכים הרבה יותר מדי. התזונה בעיקר טבעונית, כאשר היא בנויה כהלכה, לא עם המון מזון מתועס, משפרת בריאות באופן דרמטי ומורידה שכיחות מחלות, ומספקת את כל הצרכים התזונתיים, למעט דבר אחד, שקשור לסטריליות של העולם המערבי ולא לתזונה עצמה. אתה יודע במה מדובר? ב-12. בדיוק. ב-12 מיוצר רק על ידי חיידקים, לא על ידי בעלי חיים ולא על ידי צמחים. והחיידקים האלה נמצאים בצואה, אבל זה נמצא אצלנו בצואה אחרי אזור הספיגה, לצערנו, ובאדמה, ובמים שזורמים על האדמה. עכשיו, ישנן אוכלוסיות שהיו בטבע בעבר של טבעונים, שלא היו להם חסרים של ב-12, כי כאשר הם היו רעבים, הוציאו צמח מהאדמה, ניערו קצת ואכלו, קיבלו ב-12. אחר כך הלכו לשתות מים מהנחל, קיבלו ב-12, קצת התלכלכו בצואה, קיבלו ב-12, ולכן לא הייתה בעיה. ברגע שאנחנו חיים בטבע, בצורה טבעית, לא הייתה בעיה של ב-12. ולכן, דבר פתרון מאוד מאוד פשוט, עקב הסטריליות של העולם המערבי, כדור פעמיים בשבוע מתחת ללשון של ב-12, ופתרנו את הבעיה הזאת שנובעת מחיים שהם רחוקים מהטבע. מאוד חשוב לדעת שגם אנשים לא טבעונים ושאוכלים בשר, חסר להם ב-12. ב-12 זה ויטמין שמהתזונה מאוד קשה לספוג אותו, כי הוא דורש איזשהו משהו, מנגנון ספיגה מאוד ייחודי. שלהרבה מאוד אנשים המנגנון ספיגה הזה לא עובד טוב, ככה שגם אם אתה כן אוכל מקורות מהחי, אז להרבה מאוד אנשים חסר ב-12, ככה שזה לא מי שלא טבעוני הוא מחוסן בפני הדבר הזה, לרוב האנשים חסר ב-12. בתור מישהי שמתאמנת, אני יכולה להגיע למספיק חלבון מהצומח? קודם כל זה אפשרי, זה מה שמאוד מאוד חשוב לדעת, כי הרבה פעמים אנשים שבאמת עוסקים בספורט, בקטע מקצועי ויומיומי, אז הרבה פעמים מאוד מפחדים מהמעבר הזה, כי זה כן פחות בזרימה. מי שאוכל תזונה מהחי, משהו מקבל מאוד מאוד בקלות, יחד עם עוד דברים לא כל כך טובים, אבל זה חלבון. החלבון בתזונה מהחי מגיע לנו לפעמים אפילו יותר ממה שאנחנו צריכים, שזה גם משהו שהוא לא כל כך טוב. ובתזונה מהצומח יש חלבון, אבל לא תמיד למי שמתאמן ויש צרכים יותר גבוהים של חלבון, נגיע אליה ככה בלי להתכוון. פשוט להפוך את המוצר, ובאמת אפשר ממש בקלות לראות על כל דבר כמה חלבון הוא מכיל.
ב-100 גרם של טופו, נניח, יש משהו כמו 15 גרם חלבון. אוקיי, לשם השוואה בביצה, שהיא כל כך מדוברת וידועה כחלבון, מקור לחלבון, יש בה בין 6 ל-7 גרם. ברגע שאוכלים בצורה מגוונת מכל המשפחות האלה, בצורה שהיא כמה שפחות מעובדת, אז לא תהיה לך בעיה של חלבון. בכלל יש את הנושא של מיתוס החלבון. למעשה, החברה המערבית סובלת מעודף חלבון שמעלה תחלואה. ולמעשה, האדם ממוצע בעולם המערבי צורך יותר מפי 2 מכמות החלבון המקסימלית המומלצת. המקסימלית, שרוצים לא לצרוך יותר מזה. ואפילו טבעוני בעולם המערבי צורך קצת יותר מתצרוך את החלבון המומלצת. הספורטאי אמנם צריך טיפה יותר חלבון, אבל כמויות החלבון שמאמיסים היום על ספורטאים ממש כבר גובלות בנזק ויכולות לגרום לנזקים בריאותיים בהמשך. סויה. סויה זה כאילו... טעם, טעם, טעם. כן, ממש. טוב, לא טוב, בריא, לא בריא. סויה, קודם כל, בסופו של דבר, עם כל הטעם, טעם, טעם הזה, זה קטניה. כאילו, עשו ממנה המון, אבל היום... כבר אף אחד לא עושה את זה, כאילו מי שהגופים המקצועיים כבר לא מזהירים יותר, זה בעצם מין איזה דיון כזה של, שבעצם הוא על דברים שאמרו פעם שכבר אף אחד לא אומר אותם היום. משרד הבריאות בעצמו שינה את כל ההנחיות שלו בצורה מאוד מאוד ברורה לגבי סויה, והוציא נייר מעודכן לחלוטין על זה שאין אזהרות צריכה יותר לגבי סויה. הם אפילו אומרים שזה בטוח מינקות, כאילו לגילאים מאוד צעירים, אפשר לתת את זה גם כתחליפי... פורמולות לממש תינוקות יונקים, כי הם לא רואים בזה שום משהו שהוא מסוכן. אמרו שכבר זה בטוח לנשים ולגברים, וכל מה שאמרו שיצא לבנים ציצי, כבר לא אומרים את זה יותר. אומרים שזה באמת מידע לא מעודכן. כל הארגונים הגדולים ב-2012 זה הקרן העולמית לחקר הסרטן, American Cancer Society, האגודה לתזונה ודיאטטיקה, פרסמו ב-2012 שהמיתוסים לגבי הסויה... לא נכונים, להפך, לא זו בלבד שזה לא גורם לתופעות הורמונליות, זה מוריד סרטן הורמונלי. איפה נמצא ברזל מהצומח? ברזל מהצומח, בהמון המון רכיבים מהצומח. לדוגמה, בכל העלים הירוקים יש המון ברזל וגם המון סידן. בכל משפחת הקטניות, שזה הדשים, שועית, אפונה, סויה, כל האגוזים גרעינים, כולל במשפחה הזאת יש את הטחינה, והטחינה מסומסום מלא, עשירה מאוד בברזל, כמובן גם בסידן. כל הדגנים המלאים, מאוד מאוד עשירים בברזל. במה יש יותר ברזל? באוף או בלחם מקמח מלא? אני רוצה להגיד אוף, אבל אני חושה שתשובה בלחם מקמח מלא, יש בערך 200% יותר ברזל מאשר באוף. בשיבולת שועל, דגן, יש בערך 500% יותר ברזל מאשר באוף. שינוי מאוד דרמטי בתפיסה. ושינויים כאלה דרמטיים, לוקח להם המון זמן להיכנס לכל המערכות הממוסדות. בכל שלב חיים אני יכולה לבחור את הדבר הזה? אם התפריט שלך יהיה בריא ואת עושה את זה בצורה נכונה, אין שום סיבה לא לעשות את זה בכל שלב של החיים.